קולכם לנוע מהר יותר, אתה שם על הרצפה, זה לא הזמן לנוח, קום עכשיו. האם אתה שומע אותי? למה אתה מתייחס אליו ככה? כי הוא צריך שמש דוגמה לעברים האחרים. אתה צריך להפסיק לאיים עליהם. אתה אומר את זה כי אתה מה אתה רומז, קומנדר? מה עשיתי אם פרעה יגלה? אני אענש, אני חייב לעזוב. ולמה הוא התכוון שאני אחד מהם? אני הולך אבל למקום שאני לא יודע אם אשאר פרעה יעניש אותי בחומרה. הוא כיבד את המפקד שלו, קל להחליף אותו. הוא ידע שאף אחד לא סיפר לי. יכול להיות שאני למעשה עברי, ולמה אחרים לא סיפרו לי? אולי זה הגורל שהרגתי את המפקד, ושנועדתי להגשים משהו אחר. אני אלך בדרך למדיין בדרום מזרח. אני מקווה שאוכל לטפל בכבשים. אני מאמין שאני יכול לדאוג להם. אני מחכה לכל מה שצפוי לי. אני רואה מקום שבו אני יכול להאכיל ולהשקות את הגמל שלי. שלום אדוני היקר, עברתי דרך ארוכה
אני תוהה אם אתה יכול לספק לנו מזון ומים. כמובן בואו איתי לקבל את כל האוכל והמים שאתם צריכים, ומאיפה אתה צריך מקום לשחוט בו. יש לנו הרבה מה להציע לך, אולי אתה מחפש עבודה. תודה רבה, אני ממצרים, כן אני אשמח לעזור בכל דרך. טוב, אני אדאג שביתי ציפורה תטפל בגמל שלך ותביא